כל פעם יש הפתעה בנוסח אחר, אז אני לא יודע למה להיערך, אבל שלכוח לכל, קודם כל, על כל הארגון הנפלא, דניאל תרם ויגע ובאמת עשה הרבה בשביל שהמסורת הזאת תימשך, בעזרת השם, דניאל וכל החברים פה. בראש ובראשונה, זה לא צריך להזכיר בכלל. שלא איבדת שריק, לא, שלא איבדת שריק, תצאי לה אחת פעם. ויישר כוח על כל ההפתעות האלו, באמת לא מגיע לי, אבל... כל הזכותים. בטח, זה מגיע לך, לא מגיע לי. לא, הזכותים מגיע לך. גם זה לא. בכל אופן, אני שמח ובשם כולם אנחנו מברכים את אביאל, אמנם הוא חסר לנו ביום יום בשירות, יכול להתעלות יותר בלימוד. אז בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יצליח את דרכו שם, בעזרת השם יזכה לגדול לתורה וליראת שמיים, יזכה בעזרת השם לחופה בעיתו ובזמנו. בעזרת השם זה השמחה של כולם, שרואים ברוך השם שיש המשך, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, כל הטוב נשמע בארצנו. בעזרת השם יעשה ויצליח. כאן המקום, הנה אנחנו עכשיו, אני זוכר שזה היה בדיוק לפני 5 שנים, קצת יותר, סמוך ונראה לבר מצווה שלו, ואז היה ביחד עם דן, דן היקר, שגם כן 5 שנים סגרו. נזכה בעזרת השם גם דן, שהקדוש ברוך הוא יברך כל מי שלא תיבוא לתורה, לתורה, למצוות. בעזרת השם נזכה לחופה, בעיתו ובזמנו, בנחת ובשמחה, חתן שמח אומרים. כל הרווקים. כל הרווקים, בעזרת השם, אל אור, מהמייסדים, עוד שהחצי פה היה, היה חצי ככה. נזכה בעזרת השם לחופה בקרוב. בעזרת השם, כמה עושים שם ברכות. זה המסורת. שם ברכות. רק תעדכן את ברוך, שלא יהיה בימי רביעי. לא, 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 טוב, אנחנו אומרים, שרנו אל בעוני הבית, שהקדוש ברוך הוא יסתכל על העוני של עם ישראל, כמה עם ישראל צריכים ישועות. בא זמן הגאולה, באמת, בא זמן הגאולה. ואם כבר מדברים ביום הזה, מי שיודע קצת מקורות הימים, בזמן בעל ההילולה, רבנו יוסף חיים, כמה שהיה כאב הרחמן, שהיה דואג ומנהיג יצר מרעיתו, ופשטו הוראותיו, רואים שהספר שלו אז התפשט בכל המארצות, גם בארצות אשכנז קיבלו את הספר שלו, בספרד בכלל, כשגם באו לארץ, עם כל זה שזכר צדיק לברכה הרב עובדיה חלק בהרבה דברים על הבן איש חי, אבל הספר נשאר כנכס לדורות וממשיכים להגות בו וללמוד, כי התורה שלו היא תורת אלוקים חיים, תורה שלו תורה שלמד תורה לשמה, וספר שרואים שהסכימו מהשמיים על ידו, כמו שמספרים ידוע, שמעתי את זה מהאדם ששמע את זה מהחמיד הצדקה עליו השלום, לפני מעל 50 שנה, היה ילד בן 4 שבירושלים היו מדברים איתו והיה יודע, תתחיל לדבר איתו, אתה מדבר איתו בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא היה יודע להמשיך את כל מה שאתה זה, אתה מתחיל לו, מתי קוראים את שמה בערבית, הוא ממשיך. תתחיל לו, במה בימה יוצא ובמה אינה יוצא, ממשיך. כל מה שאתה מתחיל לו, איזה מסכת, ש"ס, ירושלמי, הכל הוא היה יודע. זאת אומרת, ברירות, כשהוא נולד המלאך שכח להכות לו פה, אז הוא זכר את כל התורה כולה. באו לחכם יהודה צדקה, הרב יהודה צדקה עליו השלום היה נכד אחותו של הבן איש חי.
סיפר לי את זה יהודי ששמע את זה מהרצאת קרב. הוא אמר לי שהוא מכיר את הבן אדם הזה עד היום, את הילד הזה שגדל. והרצאת קרב שלח אותם אז לאדמור מבלז. היה רבי אברהם מבלז, אהרון קדוש השם, הוא היה קדוש עליון, הוא ניצל ממש בניסי ניסים, הצילו אותו, הבריחו אותו מהנאצים הארורים ממה שמה, והצליחו להבריח אותו לכל הארץ, עלה, היה בתל אביב. אז לפני שהביאו אותו לאדמור מבלז, אז הרמצת כאן רצה לראות מה הוא יודע. אז הוא התחיל לספר, להגיד לו, אומר לו משנה והוא גורס. הוא לא מבין את המשמעות של המשנה, אבל את כל התוכן מדקלם, יודע הכל. הוא רצה לראות מה הוא יודע, עד איפה הוא יודע. אמר לו מהספרים של האחרונים, הוא לא ידע מהספרים של האחרונים. כשהתחילו בנשמה הוא ידע. לקחו אותו לאדמור מבלז, ואז הוא הכניס אותו לחדר, לא יודע מה אמר לו שמה, ואז כשהוא יצא הוא שכח הכל. אבל האדם הזה חי וקיים, הוא לא תלמיד חכם ככה בהערתי, לא מיוחד, אבל בכל אופן, אז הוא מבין, אמר הרב צדקה, תראו שבשמיים כשמלמדים את התינוק תורה, מלמדים אותו גם בן איש חי. והנה הראיה, שהוא ידע בן איש חי. אז אם כבר אנחנו מחפשים ישועות ומחפשים איזה סניגור למעלה בשמיים שימליץ עלינו זכות וניקח אותו כפרקליט ליום הדין, אז מה לנו יותר טוב מזה שפה אנחנו יושבים והוגים בתורה שלו מדי שבוע ויותר, ולומדים מדי חג בחג, מדי מועד במועד את ההלכות מתוך הספר שלו. זה הפרקליט הכי טוב. אני אמרתי בשנים שעברו ואומר את זה כל שנה, הרבה הילולות יש, אבל הילולות באולמות. באולמות בדרך כלל כל יום מישהו אחר נמצא. אני לא נמצא, לא הייתי למעלה. איפה בן איש חי נמצא, באיזה הילולה נמצא, אני לא יודע. אבל ברור לי שאיפה שלומדים בספר שלו הוא נמצא. כאן ברור שהוא נמצא, זה ברור. איפה שלומדים בספר שלו, יש לו נחת רוח. הרי הגמרא אומרת שתלמיד חכם שאומרים שמועה מפיו, שפתותיו דובבות בקבר. שפתותיו דובבות, יש לו נחת רוח גדולה בשמיים בזה שלומדים את התורה שלו. אז באולם עושים יום אחד בשנה בי"ג אלול. פה לא רק יום אחד לומדים את התורה שלו, כל הזמן לומדים את התורה שלו. זה הנחת רוח הגדולה שלו. ויותר מזה, הבן איש חי מפרש בפרשה שלנו, זכור את אשר עשה לך עמלק. תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח. אז הוא אומר, מה זה תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים? למה עמלק בא? כתוב, וילחם עם ישראל ברפידים. אומר רש"י שרפו ידיהם מן התורה. עמלק בא בגלל רפיון ידיים בתורה. כי לא למדו תורה מספיק, אז בא עמלק. הוא אומר, אם תיקח את תיקח את האותיות שאחרי שמיים, מתחת השמיים, מה יש אחרי אותיות שמיים? אחרי או מתחת? מתחת האותיות שמיים. רש. תחת האות שין, רש. יש תף. רש. תחת האות מן, יש נון. תחת האות יוד, יש כף. תנ"ך. אז הוא אומר, תמחה את זכר עמלק. אתה יודע איך מוחים את עמלק? מתחת השמיים. תלמד תנ"ך, תלמד תורה, תלמד נביאים, תלמד כתובים. זה המחיה על עמלק. עמלק בא בגלל רפיון ידיים בתורה. מוחים את עמלק? אם לומדים תורה, זה המחיה על עמלק. אז נזכה בעזרת השם, כל המשתתפים, שהם משתתפים קבוע ובמסירות נפש. הקדוש ברוך הוא יודע כמה מסירות נפש כל אחד משקיע בשביל לבוא לשיעור, כמה מסירות נפש, כמה מסירות נפש יש בבית בשביל שהוא יבוא לשיעור, כמה דברים בן אדם צריך לעגל, כמה פעמים אדם הולך לישון מאוחר, ואף על פי כן הוא מגיע לשיעור. זה הכל גלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא. וכל אחד שבא, יש נחת רוח גדולה לפני הקדוש ברוך הוא. זה הכבוד שמיים שמתרבה בעולם יותר מהכל. ובזכות זה, זה הפרקליט הכי טוב, הכי חזק שיש לנו, שאנחנו אותו לוקחים ליום הדין. וכמו שהבן ישעי כותב, ביום הזה, אז הלכה כמו שהוא אומר, בן ישעי כותב, כל קבוע כמחצה על מחצה דמי. זאת אומרת, אם אדם עושה משהו שהוא קבוע, אז גם אם הוא עושה את זה 30%, 20%, אבל אם הדבר הזה זה דבר קבוע, אני דן את זה כ-50%, 50%. אז זאת אומרת, אדם שיש לו שעה ביום, מתוך ה-24 שעות, זה אחד חלקי 24, זה קצת מאוד, אבל אף על פי כן, זה משהו קבוע ביממה, זה לא יום כן, שבועיים לא, זה משהו קבוע, בשמיים מחשיבים את זה כ-50%.
לפי דבריו, אדם שקובע לו את השעה הזאת ללימוד תורה, בשמיים זה נחשב לך כאילו אתה 12 שעות יושב ולומד. זה דבריו, הוא כתב את זה בעוד יוסף חיים בפרשת כי תבוא, הוא כתב את זה בעוד מקומות. עוד רבנים אומרים את זה, אבל בן ישחי כתב את זה. והנה זה יום ההילולה שלו, זה כאילו מחייב. אתה פסקת, אתה תעמוד בשמיים לפסוק ככה, שקבוע כמחצה על מחצה, אדם שיושב ולומד ושלו שעה קבועה שהוא קובע עיתים לתורה, אז זה נחשב כקבוע, זה נחשב כ-50% שהוא יושב ולומד. והזכות הזאת היא תעמוד לנו. כמה עם ישראל צריכים רחמי שמיים היום? מי לא צריך רחמי שמיים? כולם צריכים קשרים. אתה שואל איזה בן אדם, תגיד לי איך הצלחת פה, איך הצלחת פה, אומר לך, פה אני הפעלתי קשרים עם זה, פה יש לי קשרים עם זה, פה יש לי קשרים עם סבתא של ראש העיר, פה אני עם הסבתא הזאת שנפטרה, אני יודע מה. למה יש קשרים עם מי שעבר והיה העולם? הקשרים זה על ידי שאדם יושב ולומד, הקשרים זה שאדם הוגה בתורת רבותינו, דברי אלוקים חיים, זה הקשרים שיש לנו, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו שפע של טובה וברכה. הקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות, הקדוש ברוך הוא יבטל מעלינו ועל כל עם ישראל כל גזרות קשות ורעות. כמו שהבן איש חי בחיים חיותו כך עמד והתפלל שהקדוש ברוך הוא יחיש לגאול אותנו, כל כך הרבה תפילות רואים, כמה דברי סנגוריה הוא מדבר על עם ישראל. מי שקורא את התפילה שהוא חיבר לזין באלול ולהי באב, אז הוא אומר, תראה ריבונו של עולם, כמה עיוורים, כמה אנשים שהם צרעים, באים לבית הכנסת, כמה אנשים שהם קטועי יד, קטועי רגליים, מגיעים ובאים. תראה ריבונו של עולם, בבית הוריה ענייה סערה, כמה עם ישראל מסובבים בחולאים. והייתה איזו אישה אחת, הרב זילברשטיין סיפר, אישה שעלתה מתימן, הייתה נערה תימניה, נערה בת 16, עלתה מתימן. הייתה לך נערה, לא הייתה משוייכת למשפחה, לא יודע איך היא עלתה, וכשראו אותה, לא יודע, לא מצא חן בעיניהם העור של הצבע, העור של הפנים. שלחו אותה לבדיקות, אמרו שיש לה צרעת. מי שיודע, הצרעת, בזמן קום המדינה הזו הייתה מחלה חשוכת מרפא, היה איזה בית חולים מחוץ לירושלים, שם היו שמים את כל חולי הצרעת. האישה הזאת הייתה נערה בת 16, לא היה ולא נברא אלא שום צרעת ושום כלום, זה שטויות. שמו אותה שמה, נדבקה מהחולי צרעת, ועכשיו באמת היא חולה צרעת, אין מה לעשות. אף אחד לא התחתן איתה. הנערה הזאת מעולם לא הוציאה מילה אחת ואמרה, ריבונו של עולם, למה עשית לי ככה? אין למה, אשרי העם שככה לא. חיה עשרות שנים היא חיה בצורה כזאת. במהלך החיים שלה התחילה לחשוב, טוב, מה יהיה איתי? היא גלמודה, היא עררית. מה יהיה איתי? היא החליטה שהיא אוספת את כל הכסף של הביטוח הלאומי שלה, והיא קראה לאיזה סופר תימני, אמרה לה, אני רוצה שתכתוב ספר תורה. והספר תורה, אני מנדבת אותו. סיימו, הוא סיים את הספר תורה, כתב לה, עשו הכנסת ספר תורה. היא שמחה כל כך, היא הרגישה שזה יום החתונה של הבן שלה. היא סיפרה לכל החולים במחלקה, הנה היא הצליחה להכניס ספר תורה. עשתה כל כך הרבה. עברה תקופה, בית הכנסת נשרף. פרצה שריפה, בית הכנסת נשרף, והספר תורה הזה גם נשרף. באו ואמרו לה, היא כל כך בכתה, כל כך הצטערה. מילה היא לא אמרה, ריבונו של העולם, למה? זה מה שאני, לזה אני, תמצית בנפש שלי נתתי, וזה מה שאתה עושה לי. היא לא יודע איך היא התקשרה לביטוח לאומי, ואמרה להם, אני רוצה הלוואה. שאלו אותה, איך תחזירי? אמרה להם, את כל הכסף של הביטוח לאומי שאני צריכה לקבל, תקזזו, אל תיתנו לי. אני רוצה סכום כסף, לא יודע כמה. והיא קראה לסופר שוב פעם, והזמינה שוב פעם ספר תורה, הוא כתב לה והיא הכניסה שוב פעם ספר תורה. היא כבר לא הייתה מקבלת שום קצבה מהביטוח לאומי. יום אחד יושבת האחות, זאת שעוזרת לה לקצות את הציפורניים, היה לה מוגלה ודלקת וזה, אז אומרת לה שם האחות, נו תראי, אפילו כסף לקנות גרביים נורמלי נותן לך, את כל הכסף פספסת על ספר תורה. אז היא אמרה לה, מדברת על זוג גרביים? אם הייתי משאירה זוג גרביים, מי היה לוקח את זה? את היית לוקחת את הזוג גרביים שלי? אני השארתי ספר תורה, לא השארתי זוג גרביים. והיא נפטרה עוד בחיים חיותו של הרב אלישיב, והרב אלישיב שמע את הסיפור הזה, סיפור לו, כל כך התפעל. אמרתי, מי יודע כמה האיסורים של אותה נערה חיפרה על הדור, כמה היא לקחה על הכתפיים שלה, אנחנו יודעים משהו? תראו מה זה עם ישראל, מי קרא לך ישראל, איזה סנגוריה, מאיזה... יש מישהו שיחיה עשרות שנים, מילה אחת אין לו תרומת על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה צדיק השם בכל דרכיו. צדיק השם בכל, זה ראשי תיבות, צדיק ב' י', גימטריה
102, גימטריה האמונה. זה עם ישראל שמאמינים, בני מאמינים. במה שהקדוש ברוך הוא עושה, אומרים צדיק השם בכל דרך אב. בישראל. אז זה הצדיק שיום ההילולה שלו יעמוד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו בקרוב, ישועת עולמים, נזכה עין בעין, ועוד פני מלך חיים, להקביל פני משיח צדקנו. כדי שלא נהיה פטור בלי כלום, פרשת השבוע. בסוף הקטע של כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, איננו שומע בקולנו זולל וסובב, ורגמו כל אנשי עירו באבנים. כתוב, וכל ישראל ישמעו ויראו. מוטי, בן סורר ומורה, סוקלים אותו, רוגמים אותו באבנים. מי צריך לשמוע? מי צריך להסתכל ולפחד? אני? אתה? מי צריך לשמוע ולפחד? הילדים. וכל ישראל כתוב ישמעו ויראו. מי צריך לפחד? כל הילדים, הם צריכים לראות. אדוני, אל תחשוב שאתה ילד כזה פספוס, אתה תאכל 5 קילו בשר, תשתה חבית יין כל יום ולא יעשו לך כלום. לא. יש דין ויש דיין. מי שעושה שטויות, גם אם הוא ילד, גם אם הוא קטין, בלשוננו, יקבל על הראש אבנים, הורגמו, כולם. אז איך התורה הייתה צריכה לכתוב? וכל הבנים ישמעו ויראו. למה אמר וכל ישראל ישמעו ויראו? וכל ישראל ישמעו ויראו. אומר הכלי הקר, אומר, יש בזה דבר מוסר נפלא. הקדוש ברוך הוא אמר, בנים אתם להשם אלוקיכם, אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. חיבה יתרה נודעת להם שנקראים בנים למקום. אז הוא אומר, אם אנחנו שנקראים בנים למקום, אז היה אדם עלול לחשוב, טוב, אני נקרא בנו של הקדוש ברוך הוא. אז יש לי צ'ק פתוח, תעשה מה שאתה רוצה, והקדוש ברוך הוא, מה? הוא בסדר, הוא אבא שלך. אבא רחמן, הוא מעביר, מעביר ראשון ראשון ועד אחרון. הוא אומר, לא, שלא תחשוב ככה. וכל ישראל ישמעו ויראו. הנה תראה, כמו בית דין של מטה, כך בית דין של מעלה. כמו שבית דין של מטה, אתה רואה שגם אם היה בן, אבא שלו יתפוס אותו ויחנך אותו, וגם אם צריך לרגום אותו, אז כך גם תנא לך, הקדוש ברוך הוא ותרן, נכון? הוא מעריך, צולח, אבל יש גבול. מי שאומר הקדוש ברוך הוא ותרן, הוא עוצר לו את העזה, עוצר, סוגר לו את השער, הלו סטופ, פה לא, אין כניסה. מביא מרן החידה מפרש על הפסוק בקהלת, כתוב, טוב כעס משחוק, ורוע פנים יטיב לב. אז אומר החידה, טוב כעס, שהבן עושה משהו לא טוב, שאבא יראה לו פנים כועסות, טוב כעס, טוב כעס משחוק. למה? אם אתה כל הזמן תצחק עם הבן שלך, גם אם הוא עושה דברים לא טובים, גם אם הוא עושה דברים שהם לא יפים, אתה תצחק לו, יראה לו פנים צחקות, צוחק, צוחק, צוחק. הבן הזה, הוא אומר, שם משמעו, יגדל שם משחת. אתה אף פעם לא מראה לו, אתה אף פעם לא מעניש אותו. אומר שלמה המלך, כעס משחוק, ורוע פנים, מה שאתה, אבא, לפעמים עושה לו פנים רעות, יטיב לב, זה יטיב את ליבו של הבן. כי הבן יראה שאתה עושה לו פנים רעות, אז הוא ילמד להתחנך, הוא ילמד, לא עושים שטויות, צריך לעצור. ובזה אני מסיים מה שכתוב בפרשה, שלח תשלח את האם ואת הבנים תיקח לך. אומר הכתב סופר בתשובה, שלח תשלח את האם. באדם הוא האבא, הוא הגבר, אבל באדם יש גם מידת האימא. האימא זה היא רחמנית, כאיש אשר אימו תנחמנו, ככה כתוב. האימא היא רחמנית. אז הוא אומר, אדם בשביל החינוך של הבנים שלו צריך לסלק את מידת האימא שבו. הוא מבפנים יש לו גם לב של אימא שהוא רחמן, לא יכול להעניש את הבן שלו. הוא אומר, שלח תשלח את האם, תסלק את המידה הרחמנית של האימא שבך, ואז את הבנים תיקח לך, לך, לטובתך, להנאתך, אם אתה תחנך אותם טוב, אז יראה לך, בניך כשתהיה זיתים, שיהיו לשולחניך. זה מה שאומר הכתב סופר, נזכה בעזרת השם, כל אחד לרבות נחת, מכל יוצא חלציו, נזכה בעזרת השם לראות עין בעין בשוב השם ציון, נזכה להקביל בני מלך המשיח בקרוב, לראות את רבנו יוסף חיים, שיבוא ימסור לנו פה שיעור, נגיד לו הרב, אנחנו פה, כל שבוע היינו לומדים את הספר שלך, הרב יעשה לנו פה שיעור, הוא יבוא בעזרת השם, אנחנו נראה את זה בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ישפיע על כולם, שפע של טובה וברכה, כל אחד לפי מה שהוא צריך ויותר מזה בעזרת השם, עד שיבלו שפתותיכם מלומר די, אמן ואמן. תודה רבה. רבי חנניה, בבקשה, אומר צה"ל.